זה המילון שכל הלשון שלנו פה הוא שני כרכים. זה עברי ארמי, כן? כן? עברי ארמי? ארמי אשורי. עכשיו, אפשר. למה היה חשוב לך לומר גם ארמי וגם אשורי? מפני שהנוסרים גם מדברים את השפה הזאת. אז למה שאני לא אזכיר להם, אזכיר אותם? Yeah. כן. את אומרת שאנחנו באנו מארץ אשור? <laughs> נכון. יפה. ואת אנחנו 어... באנו מארץ השוב. אז את אומרת, זו הסיבה שיש לנו את אותה שפה? אותה שפה, נכון. אבל בעצם אנחנו אותו עם. אותו עם. תגידי, הם... אם אנחנו לא מדברים כורדית, למה קוראים לנו כורדים? תשאל אותם. <laughs> <laughs> לא. לא קראו לנו כורדים, נכון? <laughs> <laughs> נכון. ג'ויה. ג'והיה יהודים, יהודים. כן, הוזאיה. ג'והיה. הוזאיה. ג'והיה בקרמנג'י. קוראים בקרמנג'י. ג'והיה זה יהודים. אז היינו שם אלפיים שנה, לא קראו לנו כורדים. לא. באנו לפה. הפכנו להיות כורדים. איך זה? זה אני כועסת. על זה אני כועסת. כן. על זה אני כועסת כל השנים. כשהגענו לארץ, השפה שלנו הייתה ארמית או אשורית, או לישענא דני. מה קרה שפתאום התחילו לקרוא לה כורדית? זו הבעיה. Uh, אני uh, כועסת על uh, פרופסור יונה צבר. יונה צבר התעקש, והגדולים שלנו התעקשו להגיד כורדים. אני אמרתי, כורדיסטן זה מוגר... מושג גיאוגרפי, זה כורדיסטן. גם השפה שלהם אחרת של הכורדים. השפה שלהם קרמנג'י. כן. והדת אני... הדת שלהם? הדת שלהם מסלמים. מסלמים, מוסלמים, כן. ולנו היה לשן הוזאייק, לשון יהודית. Mm -hmm. לשן הוזאייק. לשן הדני, לשון שלנו. אתה... לשון יהודית, uh -huh. ולא אמרנו כורדית. למה יש קשר בינינו לבין האשורים? מה מיוחד? הם היו יהודים, כן. הם היו יהודים, התנצרו בכוח, בפחד הפחידו אותם. Uh -huh. אז עכשיו ככה, היו כאילו הם נוצרים, אבל בפנים, בבית, כן. הם החזיקו עדיין את השפה ואת הקידוש שבת, את, את כל מה שעשו קודם יהודים. אחד יש בכנסייה פה על יד הר הזיתים. כן. הוא מדבר לשון שלנו בדיוק כמונו. מה את אומרת? והוא טוען, הוא אומר שהוא היה יהודי והתנצרו. והת... ב... עכשיו יש הרבה נוצרים מדברים ללשון שלנו. אהה. אבל הם, הם לא נוצרים באמת. הם התנצרו באנוסים, אנוסים. את חושבת שהם אפילו היו יהודים. נכון, לא אפילו, הם היו יהודים, Aha. אנוסים. אז אוכל. יש לך חברים בעצם אשוריים, שאת מדברת איתם בלישן הדני, דני, בלשון כן, שלנו. כן, כן, נכון, אבל כן. היו באים מבקרים אותנו בחגים, היינו מבקרים אותם בחגים. אנחנו כבר לא כורדים, נכון? הבנו שאנחנו לא כורדים. אנחנו לא כורדים. <laughs> תודה רבה. סחתך <laughs> וסנתה.